ארץ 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 תחול עיניו והשמש לה כדבש וחלב ארץ בה נולדנו ארץ בה נחיה ונשב בה יהיה מה שיהיה ארץ שנוהב היא לנו אם ארץ נהדרת עבדך הדל נושא לך שיר מזמור גם אם לעתים נודד אני על דרך שלום, קוראים לי שימן פלוס אני הגעתי להדסים לפני 3 שנים My name is Gan, I came from Paris I'm in 12th grade אני בת 18 סיגל, בת 16 מחדרה קוראים לי אבישי סמג'ה אני מפריז, והגעתי לארץ לפני 3 שנים. קוראים לי בת 7, אני בת 17 בכיתה י' א', ואני מגיע מצרפת. שלום, אני נוי, אני גם בת עוד מעט 18. אני בן ישראל, בן 18 מבת ים. בחמש שנים האלה גדלתי פה, התבגרתי פה. נפתחתי לדברים חדשים, אתה מבין? יצא לי לשחק על במות, יצא לי לרקוד על במות, יצא לי לטוס. מטעם הפנימיה כמה פעמים חוויתי דברים שלא הצלחתי לחוות כשהייתי בבית I'm a musician, I'm a singer and they gave me like the opportunity to live my passions like I want to play piano I can, I have a room I can bring my piano to my room and play they give you a roof upon your head they give you help they give you people that will stay with you all your life אם לא הייתי בהדסים היום, הייתי ברחוב. פשוט יש לך גב אחד שלם שתומך בך, ואתה יודע ש... כאילו, גם אם תלך, זה עדיין יישאר איתך. אני עליתי עם המשפחה שלי בארץ, וחשבתי שהדסים זה בית ספר בפנימיה ממש, ממש טוב, כי זה לגור עם אנשים אחרים שאני לא מכירה, לגור עם תרבויות אחרות ו... להכיר ולהתקרב עם אנשים אחרים ישראלים נכון, ש... כי יש מאמלט, יש רוסים, יש אתיופים, יש ישראלים כל התרבויות תרבויות שאנחנו לא מכירות בדרך כלל וזה טוב בצרפת היה לי קשה להיות עם אנשים לא יהודים בבית ספר ואז אמא שלי ראה את התוכנית נעלה זה עבד ועכשיו אני ממש שמחה להיות פה עם רק יהודים ובארץ שלי ו... אני גם רוצה לעשות צבא, זה חשוב לי. בשבילי הדסים זה כמו בית, שהגעתי לפה מצרפת, אני ישר הרגשתי טוב פה, אני מרגיש שזה המקום שלי, כי אני מרגיש שפה האנשים רוצים שאני אצליח, כולם עוזרים אחד לשני וגם לחיות רק במדינה שלנו, ופה זה החיים טובים ביותר. מה זה הדסים בשבילי? זה כמו משפחה. עכשיו זה נראה כמו משפחה, זה... בהתחלה זה היה קצת קשה, אבל אתה רואה שהמדריכים מתחילים להיות כמו או האמא שלך, או החברים, אחים, אחות, וזה מאוד מרגש לראות שגם בארץ אחרת אפשר שיהיה גם עוד משפחה. הדסים נתנו לי את הכי טוב שאפשר, ועכשיו אני רוצה לתת בחזרה את הכי טוב שאני יכול, להתגייס בצהל, בסיירת מטכ"ל. הדסים זה כמו בית כזה שאפשר להרגיש פה שכולם יהיו פה איתך כדי לעזור לך, והם מלמדים אותך כאילו להיות בן אדם יותר טוב ובן אדם יותר עצמאי. עם ערכים יותר טובים. המקום הזה נורא ממלא אותך בתחושה של אהבה ורצון והתמדה וכאילו אתה יודע שנלחמים עליך כאן לא משנה מה תעשה וכמה תטעה וכאילו הכל בסדר פשוט תמשיך להתקדם ואני חושבת ש
שום ילד לא מחפש משהו אחר, כאילו, ילדים מחפשים אהבה ושמישהו יהיה מאחוריהם. הדסים, definitely a home for me. אתה לא מרגיש שחסר לך, אתה מרגיש שאתה מקבל, שאתה אף פעם לא חסר לך, אתה מקבל יותר ויותר ממה שאתה צריך, יש פה צוות אוהב. אחרי 5 שנים אפשר לסכם ככה ש... איך אומרים? הבנתי שזה לא רק לוגו, אלא זה האמת. כשבאתי להדסים, באתי הביתה. באת להדסים, באת הביתה. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך דל נושא לך שיר מזמור, גם אם לי... מה טוב לנדוד, אך טוב יותר לחזור.